כן. עם איזה ארצות במזרח תיכון אתם רוצים לעשות שלום? ושאפשר. עם כולם. מה זאת אומרת? ושאפשר. כן, מי שמשתף פעולה. אוקיי. יש מדינה ספציפית שאתם מעדיפים לעשות שלום איתם? זה רק משיקולי ביטחון ברור שהמדינה שמאיימת עלינו ביותר זאת שעדיף לעשות את השלום. אוקיי. משיקולים שהם לא ביטחון, אז נראה לי שסקי בלבנון זה אחלה. סקי בלבנון, אוקיי, סבבה. לך יש איזה עדיפויות? אני מצטרפת לסקי בלבנון. מה? סקי בלבנון. אוקיי, סקי בלבנון, סבבה. איזה מדינות במזרח התיכון את רוצה לעשות שלום? עם איזה מדינות במזרח התיכון? הייתי רוצה עם המדינות שסובבות אותי, שזה לבנון, סוריה, ירדן כבר יש, מצרים סוג של, אוקיי. ואני חושבת שגם תימן. אוקיי, למה אלה? תימן עכשיו ממש גדולה, אני יודעת, מבחינת כלכלה והכל, היא גם יחסית מתונה. אני חושבת שזה דווקא יעזור לנו הרבה. במה, כאילו? יבוא יצוא, כאילו? כן, אוקיי. כן. אוקיי, יש עוד מדינות? עם מרוקו יש לנו שלום? יש לנו סוג של, כאילו לא הסכם... נכון אבל? זה לא בדיוק כן, תלוי למי שואלים. אז כן, אני חושבת שכן. בטורקיה. טורקיה זה תמיד טוב. בטורקיה יש לנו שלום. זה שלום? טוב, זה סוג של... אבל הולך כן. כפות, אבל בסדר, כן, זה מורכב. It's complicated. It's complicated. אוקיי. עם איזה מדינות במזרח התיכון אתם רוצים שיהיה שלום עם ישראל? עם איזה מדינות במזרח התיכון? כן, שיהיה שלום עם ישראל. אני רוצה עם הכל. עם הכל? כן, אוקיי. בטח. אוקיי. מבחינתי כל האזור של ערב הסעודית וקטר לא צריך אפילו, אם יש אני לא הולך לשם. אוקיי. לבנון. אתה רוצה? כן. לבנון וסוריה. אוקיי. ולמה אתם רוצים? יש לנו כבר עם ירדן, יש עם מצרים גם, אפשר להכנס לשם, וליביה גם לא הולך לשם אפילו בכלל. לוב אתה לא רוצה, אוקיי. לוב לא, אני לא... כן, נראה לי מסוכן עכשיו, אז לא כדאי. כן, זה מסוכן. הם חזרו כבר 200 שנים אחורה. כן. זהו, לבנון וסוריה. זה מה שאתה רוצה לבקר, כאילו. כן, אני מת ללכת ללבנון ולסוריה. ללבנון לראות את נסראללה ולסוריה לראות את... מה תגיד לנסראללה? דווקא יש לי קשרים. אני לא אגיד לו כלום, אני רק אנשק לו את הראש. כן? הוא מפציץ לנו כל הזמן. סי אפילו יפציץ הבית שלי. כן? אתה לא רציני. לא, בטח. אתה רציני? למה? מה למה? למה אתה חושב ככה? באמת. מה חושב ככה? א', אנחנו מדברים על שלום. ב', חוץ מזה, מה זה שטויות? רגע, זהו. מה זה שטויות שיפציץ לי את הבית בגלל כבוד? כאילו... לא, יפציץ לי לא רק את הבית, ואני אהיה בתוך הבית. אתה תהיה בתוך הבית? שירוג אותי נסראללה זה כבר חלום. כן? כן? שיהיה לכם כבוד, זה העניין? מבחינתי. כן. שנסראללה זה שיגרום לי למות. אוקיי, יש לי קשרים, אני אומר לך, באמת. יש לך קשרים? כן. הוא עכשיו מתקשר לו והפסיק את הבית שלך. אפשר אני יכול לדבר איתו עכשיו? אם יש לך קשרים איתו? לא עד כדי כך, יש לי קשרים שיש להם קשרים, אבל בסדר, נגיע לזה. כן. הדבר הזה לוקח זמן. כן? תמונה. תמונה? כן. מה, כאילו שלי ונסראללה? כן. וואי, זה הייתי עושה, כן. או אבל שיפציץ לי את הבית, נו. או שתעשה לי הזדמנות לראות אותו. כן? עושה לי את החיים. אבל ברצינות, למה אתה רוצה לראות אותו? כן. לראות נסראללה? כן. בשבילי הוא מודל לחיקוי. למה? מה למה? אני בשבילי נסראללה זה מודל לחיקוי. אוקיי, מה זאת אומרת? כל המעמד שלו, איך שהוא נכנס עכשיו לסוריה. הוא נכנס לסוריה. עוזר לבשאר, להישאר בשלטון. נגד כל הסתומים האלה שאומרים שהם לא רוצים את בשאר. דאעש. דאעש, זה דאעש. שלא רוצים את בשאר, רוצים להפיל את בשאר. כולם כבר אלה, שתדע, מי ששם בסוריה זה כבר לא סורי. יש לך שם מלוב, יש לך שם מעיראק, יש לך שם מכל מקום. כשרק באים, רואים שיש לך שם כאילו קטות וזה, הולכים לשם. את נסראללה אני מכבד יותר מאבא שלי.
אפילו שמאוד יכול להיות, רגע, מאיפה אתה? מאיזה? כפר כנא. כנא. כן, מאוד יכול להיות שהוא יגיע טיל שלו על הבית שלך. הגיע לא לבית שלי, הגיע צמוד לכפר, כאילו, סמוך לכפר. כן, נו, הלכתי, ראיתי. ומה זה, כאילו? כן, מה זה? שירוי, שיפצוץ לי את הבית, אמרתי לך. אין לי בעיה. תבין, אין לי בעיה. בכלל. אתה פסיכי? פסיכי. אני לא פסיכי. בגלל זה אין לכם מדינה, אני אומר לא לכם. פסיכי ולא זה כלום. הפסיכיות שלכם, נו, זה לא בסדר, פסיכי. נו, יאללה. גם הוא, גם בשאר מוזמנים להפציץ את הבית מתי שהם רוצים. בסדר. טוב, אמרתי לך, יש לי שיעשו קשרים. את כל מה שעולה אני על אנסה, רוחם. אתה בסדר. שינסו- זה רק יהיה בית שלו. שינסו לעשות את כל מה שהם רוצים, להגיע למה שכל העם הפלסטיני רוצה, כל העם הפלסטיני תומך בהם. כולם, שאני אומר כולם, אני מבטיח לך שכולם, יש לך כמה אלה שמדברים, אבל הרוב המכריע אפילו בעד בשאר ובעד ישראל. Okay. Which Middle Eastern countries would you want to make peace with? Oh, I think Lebanon. Okay. Yeah, I kind of appreciate Lebanon. I think they're pretty secular, Okay. aside from the Hezbollah-like elements. So yeah, I think What Middle Eastern country that's not on our borders? like to make peace with. Yeah. I don't know. Maybe like Iraq, maybe. I don't know. Like it's the only one I know. It's Okay. not, on our borders. Okay. Is there any Middle Eastern country you don't want to make peace with? I don't know. I think we should make peace with all the countries, like formally, I think. I don't agree with any of their ideologies, but that's never stopped anyone from making peace with our country. So yeah, pretty much all of them. עם איזה מדינות במזרח תיכון את רוצה שיהיה ישראל שלום? הייתי מעדיפה כל המדינות שיהיה כן? שלום, כן. יש מקום ספציפי? לא, אני אחת שאוהבת שכולם עושים שלום. אוקיי. והלוואי וכל המדינות היו איתנו בשלום. אוקיי. למה שיש שלום כולם? מה אנחנו פה עכשיו פרידים? חייב להתמקד? לא יודע, זו הייתה השאלה. אתה לא מעלה את זה, אתה לא עושה לי פדיחה. אני לא עושה לך פדיחות. אני עושה לו פדיחות. למה אתה נותן לנו אופציה לבחירה? איזה ארץ? אוקיי. אפשר פשוט, כמו שהוא אמר, את כולם. אז נגיד איראן. כולם, למה כאילו... מה איתם? לעשות איתם שלום, כן או לא? עם מי? איראן. ברור שכן. כן. אף כן? פעם לא אתה יהיה נמצא שלום. פה באזור שכל האיראנים שולטים. נכון, הם יעשו לי בעיות. כל הפרסים, מה נראה לך? איך לא? יאללה, מה נכון. אנחנו משחקים כן. אותה? אנחנו גם ערבים, מהו באותה שלום מידה, בעצם? מה אנחנו פה... מה? מה זה שלום בעצם? שאלה הסכם אנחנו נגיד, עכשיו, יאללה, זה- שאלה טובה זה אבל תואר הסכם. בפילוסופיה, אתה מבין? נכון, אנחנו מתחילים פה... כל בוא הכבוד. תשאל את את אלכס. לא עובדת, נכון? לא. שאל את אלכס, איפה אתה רוצה שלום? בוא. לא, איפה שיש אנחנו אוהבים כסף, את אתה מבין? כולם, איפה שיש זהו. כסף יהיה שלום. אוקיי, ככה זה הולך, זו התשובה של אלכס, איפה שיהיה כסף. סבבה. רגע, איזה ידעת? אתה לא פרסי, נכון? אני שוודי. כן, רואים. אתה לא רואה בלנדינים מתחת לשיער, סליחה תדחוף. אלא ספציפי, זה עם איזה מדינות במזרח תיכון אתם רוצים שיהיה שלום? איתם? עם איזה מדינות? כן. עם מי לא? כן, התשובה היא כן. כן או לא? כן, עם כולם. אם אנחנו רוצים שיש שלום, כן. מי? ברור שעם כל מסובב אותנו, בטווח הנוגע. כל מה שיש להם אוכל טעים, נוף יפה וגסטהאוסים בזול. מדינה שיש בה את אחד מפלאי העולם, כן. מה? מדינה שיש בה אחד מפלאי... לא נכון, גם ירדן, גם פטרה וגם פירמידות, לא? Wonders of the World. וגם הקזינו בביירות, לא? בטח, לא, השוק בדמשק. בדמשק. הוא עדיין קיים? כאילו, זה השאלה. אם לא ניסע לא נדע. נכון? נכון. אוקיי, יש מדינה ספציפי שאתם רוצים קודם. מדינה ספציפית. כן. נגיד בלבנון בגלל הקסינו. אני חושב בתכלס עדיף סוריה או לבנון, כי איתם אין לנו, אז כאילו שכבר איתם, לא עושים. אני אגיד לך מה, שמעתי שסוריה
בסדר, מדהים. האנשים נורא נחמדים, אבל אין שם הרבה מה לראות. לא, אבל עד שהם יודעים שאתה ישראלי או יהודי. לא. רגע, אל תקליטו. אני ביירות, הייתי הולך על לבנון. לבנון? אחלה, לבנון. אורך היה, היה לנו בסבבה של הטיילת שם של ביירות. היית? בסוריה, מה בסוריה? היית במקרה? חוץ מרחת לוקום. מה יש שם בסוריה? רגע, אבל איזה עדה אתה? כאילו, עיראקי או... אתה לא רוצה? סוריה, אני לא, אני תימן. תימן? אתה לא רוצה תימן? לא, מה פתאום, מה אפשר? בחול. חול בחול. למה לא נכון? אנשים שמדברים ככה. אני אגיד לך את האמת, אין לי שום אינטרס לא לקבל פספורט תימני ולא... לא, אין לי שום עניין בתימן. מה שיש לי פה כתימן מספיק. ויש מלאווח. נכון, חול. אני יודע. לא, אל תצפה ממני להגיד לך, מה, תימן, מכורתי, אני מתגעגע לחול וחול שם. לא מתגעגע, הכל סבבה, פה, גם לא הייתי שם. לא, תימן מהממת. מהממת, אני בתור בטיול סבבה, שלום. טוב, אשכנזייה, היא רוצה תימן. שלום. אני כמעט הייתי... את לא רוצה עם פולין שגובלת בנו בחצי הים לא, היה גם עם לחם מתמלא. אוקיי, בסדר. אז סיכמנו על לבנון. אני לבנון כזה גם, כן, לבנון. סוריה עד שתעשה. כאילו, בתכל'ס סוריה זה הכי קשה, אני חושב. גם לבנון, הכל. לא, זה הספיק לך. על הפנים. אין תקווה, אני לא מאמין, אבל זה סוג של חלום. לא, זה כאילו, אנחנו עושים פנטזיה פה. כן, התעוררתי בחלום עכשיו, יואו, היה חלום מדהים, עשינו שלום ביירות, עשינו דרך ביירות, עברנו את דמשק. כן, חלום סבבה. בסדר, את לא ב... למה אתם יושבים על משאית, דרך אגב? זה כאן יושבים, זה המקום שכונה. אוקיי, רק תאר את המצב. They're sitting on a truck in front of a restaurant because he has no place else to sit. אוקיי, השאלה הספציפית הזה... שאלה ספציפית, עם איזה מדינות במזרח התיכון אתם רוצים שיהיה שלום איתם, לישראל? כולם? כולם? בטח. את מה? בלי אפליה. כולם. בלי אפליה? כן. בלי אפליה. יש משהו ספציפי? אני רוצה לבנון. כן. לבנון? בעיקר לבנון וסוריה. אוקיי, למה? למה לבנון וסוריה? גם כן הכי קרובות. מה? אני לא שומע. גם כן הכי, כאילו זה גבול משותף. אוקיי. וגם... מבחינה תרבותית נראה לי שתרבות נורא זה- דומה. תרבותית, כן. אוכל דומה, תרבות דומה, כאילו יש גם- משהו כזה יותר... זה מאוד לא טבעי כשיהיה גבול בין שתי המדינות האלה. אוקיי, בסדר. גם יש סצנת מוזיקה מדהימה בלבנון, כן. שהלוואי והשערים היו פתוחים עליה. איברהים האלוף. איי. ביירות כאילו זה מטורפת. אמורה לי. מה? לא, ביירות אמורה לי כאילו... כן, הבנתי שכן. אבל אני לא נתחיל יודע. בזה שנוכל לחצות לגדה. כן. ככה, אז למה את נגיד חושבת... ללכת לבית לחם. רגע, למה את חושבת שאת לא יכולה? כי אני יודעת שאני לא יכולה, לא הכניסו אותי. מהצד של הפלסטינאים או הצד של שלנו. הישראלים? של ישראל. או שישראל לא יכניסו אתכם, שזה אסור. כן, בסדר. איזה עדות אתם? הודי או תימנים? גם תימניות? וגם. גם וגם? וואלה. אוקיי, אז אתן לא רוצות עם תימן? עם תימן. פחות לחוץ לי. כן? למה? תתחיל מה יזיק? נראה לי מקום מדהים. ההורים שלכם נולדו, ההורים מתימן? אימא הראשונה שנולדה בארץ. אבל כל האחים מה הגדולים שקורה עכשיו שם. בתימן, וואלה, זה לא... טוב, נכון, יש זה לא כרגע... ממש... הלוואי, אומרים שצאנה זו העיר הכי יפה בעולם, אבל... באמת? כן. כן. חברים שלי מספרד היו שם והם סיפרו לי שזו עיר מדהימה. אבל מאז מה שקרה בשנות ה... פשוט אסתטית, היא יפה מאוד. ממש מושקעת ויפה. אבל זה מפחיד שם מאוד, מאוד אלים שם. לפי מה שהבנתי. אז באיזה מדינות במזרח תיכון אתה רוצה שיהיה עם ישראל יהיה שלום? אני רוצה שיהיה שלום עם כל המדינות שסובבות אותנו. אם זה עם ירדן, מצרים, שכבר יהיה שלום, שזה יהיה שלום אמיתי. וגם אפילו המדינות היותר קיצוניות, כמו איראן, סוריה, כל המדינות האלה, למה לא?